החתול שלכם אוהב תפוחים או בננות? את היתרונות באכילה של פירות אנחנו מכירים די טוב. אבל אם תהיתם פעם אם החתול שלכם גם יכול לאכול פירות ואם זה בריא בשבילו, בטח תשמחו לדעת שאתם ממש יכולים לשלב פירות בתפריט של החתול שלכם, אפילו ברמה יומית. כל עוד מקפידים על מזון בריא כבסיס ועל הפירות המתאימים, אין שום מניעה לתת לחתול שלכם פירות, למעשה ההפך הוא הנכון. מחקר שנערך באוניברסיטת בולוניה ב-2017 מראה שפירות בתזונת החתול משפיעים על איכות השתן ועל חילוף החומרים. תוכלו לשלב פירות אמיתיים שאתם ממש אוכלים במזון של החתול או אפילו חטיפים שמכילים פירות. לדוגמה, לשזיר יש ליין מעדנים שמכילים פירות אקזוטיים אהובים במיוחד על חתולים. הנה רשימה חלקית של פירות שאתם יכולים לתת בכיף, בהנחה שהחתול שלכם אוהב כמובן. תפוחים, בננות, אבטיח, מנגו, קיווי ואננס. הנה עוד עובדה מעניינת על חתולים. לחתולים אין רצפטורים לטעם המתוק, ובכל זאת חתולים הסתערו על מנגו בהתלהבות גדולה. תמשיכו לחשוב כמו חתול. אם החתול שלכם רוצה ביס מהאננס שלכם, פנקו אותו ותקבלו חתול עוד יותר שמח ורגוע בבית.